אופטימית לגבי חורף 24? לא. אני חושבת שחורף 24-5 הולך להיות מאוד מעניין, מאוד מפתיע. אני חושבת שיש איזושהי גם התפתחות מאוד מעניינת זה דווקא של גברים. יותר תעוזה, יותר הנאה מהבגדים האלה, היותר מעניינים, היותר מורכבים. ראינו הרבה הלטרנקס, ראינו הרבה תיקי הובו, שזה תיקים גדולים כאלה שאפשר לומר, היו מאוד מזוהים עם נשים, כמו תיקי יד גדולים. יש המון, קודם כל, שובן המטריד של נעלי בובה, שאני אישית לא מוכנה לדבר הזה. יש איזושהי מין התעדנות כזאת בביגוד הגברי, יחד עם התחזקות של כל הווסטרן, אלמנטים נורא גבריים, ג'ינסים כאלה, חובקי ישבן נורא מהודקים וגבריים. אני לא חוזר לסקיני, לא יהיה לא סקיני. סקיני, לא, הדיבור הוא לא שם. פתאום נזכרתי במרלון ברנדו, בג'יימס דין, זה The Marlboro Man. אבל אני כן יכול לומר באמת מסביבי שבאמת צודק, דברים הרבה יותר מחפשים משהו חדש. עכשיו, אני לא יודע אם זה בגלל שהם מעשו בדבר הישן, אני לא יודע אם זה בגלל שנמאס להם ללבוש את הדברים המשעממים, או שזה בגלל משהו אחר. יכול להיות שכאילו זה מקום של לנסות לפרוץ את המסגרות הרגילות שלהם, כי אני כן חושב שיש כאן איזשהו אלמנט, כמו שאמרת, של התפתחות, של כבר לא מסתפקים במה שיש. מה השינוי הכל כך מרכזי שגברים פתאום אומרים לעצמם, וואלה, גברים תמיד היה חשוב איך הם מתלבשים, אבל מבחינתם הדבר היפה זה מכופתרת ממש. כן, אבל אני חושבת שדי, יש המון רול מודלס גבריים מאוד בולטים שמרשים לעצמם להיות יותר נועזים, יותר מעניינים, יותר מחליפה, יותר מ-God forbid בלייזר וטישרט. האמת שכן, כאילו כשמסתכלים נגיד על הכוכבי NFL בשנים האחרונות, וואלה, הם כוכבי NFL, כוכבי NBA. כן, הם מתלבשים הרבה יותר טוב מהרבה מוזיקאים, שפעם מוזיקאים היה נחשב כאילו שיא האופנה. זה בכל מקום, אני חושבת שטימותי שלמי, הארי סטיילס, תום הולנד ועוד מיני גברים הובילו איזשהו גל כזה של גברים שמרשים לעצמם יותר להעז. אני חושבת שאופנה היום נוגעת בצורה אינטרדיסציפלינרית בהמון דברים. גם באוכל, גם בספורט, גם במוזיקה, באדריכלות, באומנות, בהכל. אני חושבת שהשיפט הזה לחפש את המתלבשים בתחומים של הספורט ולהכניס את האופנה לספורט. לואי ויטון מעצבת את המגשים של המדליות באולימפיאדה. זה חלק מזה שאופנה נהיית חלק אינטגרלי מהחיים של כולם בצורה מאוד מסחרית, אבל גם בצורה שגורמת לאנשים להעיז יותר, וזה בעיניי מבורך. בסופו של דבר, כשאנחנו מעיזים יותר זה מעניין יותר, צבעוני יותר, זה נחוץ, כאילו, זה הרבה יותר מגניב.